הנושא שלפנינו הוא נושא מאוד יסודי, מאוד בסיסי. כותרתו היא תורה שבכתב ותורה שבעל פה. התובנות שקיימות אצל הרבה מאוד אנשים בקשר למהות עניין התורה שבעל פה הן לא מדויקות במקרה הטוב, שגויות לחלוטין במקרה היותר פופולרי. ולצורך זה אנחנו ננסה ללמוד את הסוגיה הזאת כפי שהיא צריכה להיות. תורת השם תמימה משיבת נפש, עדות השם נאמנה מחכימת פתי, פסוק בתהילים פרק י"ט. תורת השם היא שלמה, תורת השם תמימה, תמים בכל מקום זה שלם בלשון המקרא. תורת השם תמימה, התורה היא שלמה, והקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, פירוש המילה תורה זה הוראות, וההוראות הן הוראות מושלמות, ולכן התורה שניתנה למשה בסיני, התורה שניתנה לעם ישראל, הייתה צריכה להיות תורה שיש בה את כל הפרטים במקור, בזמן האמיתי. התובנות שישנם כאילו שהקדוש ברוך הוא נתן תורה בסיני ובמהלך הדורות, הרבנים לדורותיהם שינו, פרשנו את התורה לפי איך שהם הבינו אותה, היא כמובן, במידה והיא נכונה, היא מייצרת בעיות מאוד גדולות, כי אנשים יאמרו, אם לרבנים יש היתר לפרש, למה לנו ומה חסר בפרשנות שלי לדברים עצמם. אנחנו ננסה ללמוד את הסוגיה הזאת קצת לעומק היום, בצורה מאוד יסודית. ישנם שתי מצוות בתורה, ואתה ישראל, שמע אל החוקים ואל המשפטים אשר אנוכי מלמד אתכם לעשות, למען תחיו ובאתם וירשתם את הארץ אשר השם אלוהי אבותיכם נותן לכם. בסוג הזה כמובן מדבר על התורה, על החוקים ועל המשפטים שהקדוש ברוך הוא מצווה את עם ישראל לעשות. ואז בא הפסוק הבא, לא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם, ולא תגרעו ממנו לשמור את מצוות השם אלוהיכם אשר אנוכי מצווה אתכם. כלומר, יש הנחיה פה בתורה, לא להוסיף ולא לגרוע, מכיוון שהתורה שהקדוש ברוך הוא נתן היא תורה מושלמת. כשלוקחים דבר מושלם ומוסיפים עליו, התוספת היא גרעון, וכמובן אם גורעים מדבר מושלם, בוודאי שזה גרעון, והתורה מזהירה פה לא להוסיף ולא לגרוע. פעם נוספת, התורה חוזרת על זה בספר דברים, פרק י' ג', הפסוק הראשון, את כל הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם, אותו תשמרו לעשות, לא תוסף עליו ולא תגרע ממנו. וכך, בתוך תרי"ג מצוות, ה-613 המצוות בתורה, יש לנו שתי מצוות לא תעשה, שאחת אומרת לא תגרע, והשנייה אומרת לא תוסיף, הן מופיעות פעמיים. הרמב״ם, בספר המצוות, כשהוא מונה את המצוות במצוות לא תעשה, מנסח את הדברים כך. הזהירנו מהוסיף בתורה, לא בכתוב ולא במקובל, והוא אומרו לא תוסף עליו. שימו לב ללשון הרמב״ם, לא להוסיף, לא בכתוב ולא במקובל. נצטרך להסביר את זה עוד מעט. המצווה הבאה, שהזהירנו מגרוע התורה, לא מהכתוב ולא מהמקובל, והוא אומרו ולא תגרע ממנו. מה הכוונה כאן? כאמור, התורה היא תורת השם, והיא כזו, זאת אומרת שאין שום סמכות לשום גורם שהוא לא השם להוסיף בתורה או לגרוע ממנה. בהבנה הפשטנית, תוספת או גרעון מתייחסות לכמות. כלומר, אם יש בתורה תרי"ג מצוות, 613 מצוות, אם מישהו יוסיף מצווה נוספת, אז זה יהיה 614, זה תוספת. אם מישהו יגרע מ-613 מצוות ויוותר על מצווה אחת, זה יהיה 612. אבל צריך לדעת שחוץ מהעניין הכמותי, יש גם את העניין האיכותי. וזה מה שהרמב"ם מתכוון פה בעניין של לא מהכתוב ולא מהמקובל. המקובל זה המשמעות של המצווה. יש את המצווה ויש את המשמעויות שלה. עכשיו, אם אני לא מוסיף במצוות מספרית, לא מוסיף ולא גורע, אבל אני מוסיף משמעות שלא הייתה במקור, או גורע מהמשמעות שהייתה במקור, הרי שזו תוספת או גרעון. והתורה אוסרת עלינו, וייתכן שזאת הסיבה שהתורה חוזרת על זה פעמיים, לומר לך אל תוסיף ולא תגרע, לא במשמעות, לא באיכות ולא בכמות. עכשיו, הועיל וכך, צריך להבין שכל ההבנות שלאורך הדורות, תקופת התנאים, תקופת האמוראים, תקופות מוקדמות לפניהם או אחריהם, היו רבנים שקמו בבוקר ולקחו איזה פסוק בתורה ונתנו לו פרשנות שלא הייתה במקור. הדבר הזה מופרך לחלוטין, מכיוון שאותם תנאים והאמוראים, נציין רק אחד מהם, למשל רבי עקיבא. רבי עקיבא שהיה רבם של כל התנאים, כל המשניות בתלמוד שערך רבי יהודה הנשיא, אליבא דרבי עקיבא, כלומר
הם דברים שרבי יהודה הנשיא למד אותם מתלמידיו של רבי עקיבא, הדור שקדם לו, רבי מאיר, רבי שמעון בר יוחאי, רבי יהודה ואחרים. כל המשניות הם אליבא דרבי עקיבא, ורבי עקיבא הוא זה שלימד את הדברים. ואנחנו מוצאים במשנה שלפעמים רבי יהודה הנשיא מצטט, רבי עקיבא אמר כך, רבי טרפון אמר כך וכך, וכן הלאה וכן הלאה. ועל פניו זה נראה שכן, הם אמרו. אז נסביר, או נוכיח את הדבר בטיעון הבא. רבי עקיבא, צריך לדעת, היה אחד מעשרה הרוגי מלכות. הרומאים הוציאו אותו להורג במוות אכזרי ביותר. הם סרקו את בשרו במסרקות של ברזל, והוציאו אותו להורג בגלל שהוא לימד תורה. הם גזרו גזרה שאסור ללמוד תורה ואסור ללמד תורה, ורבי עקיבא הקיל קילות ברבים ולימד תורה. והוא היה מוכן לעשות את זה, מכיוון שזאת מצווה בתורה, והוא היה מוכן למסור את הנפש עבור זה. מדובר במצוות עשה של לימוד תורה. לא יעלה על הדעת שאותו רבי עקיבא, שמסר את נפשו בפועל, לא רק היה מוכן, בפועל מסר את נפשו בגין חוסר מוכנותו לוותר על מצוות עשה, לא ייתכן שאותו רבי עקיבא עבר על המצווה שלא תוסיף ולא תגרע, ולהוסיף כמובן זהן להוסיף מצוות כמותית וגם איכותית. ולכן צריך להבין, רבי עקיבא ולא אף אחד מחבריו התנאים או האמוראים שבאו אחר כך, לא הוסיפו בתורה ולא גרעו בתורה, לא כמותית ולא איכותית, גם לא במשמעויות של הדברים, אפילו לא קוצר של להיות. זה מוביל אותנו לשלב הבא. כשאנחנו מתבוננים בתורה הכתובה, אנחנו נוכל לראות כדבר מאוד מרתק שעובר על עצמו בכל התורה כולה, ש613 המצוות בתורה הן מצוות שכשאתה רוצה רק להבין את, איך טכנית לבצע אותן, מתוך קריאת הכתוב, אתה תיתקל בבעיות מאוד לא פשוטות. אני אתן דוגמה שתמחיש את זה. נתאר לעצמנו שאנחנו מרכזים קבוצה של לא יהודים. נגיד, קבוצה של סטודנטים שחוקרת כתבים עתיקים של תרבויות שעבר זמנה מן העולם, בצ'ילי, למשל, בדרום אמריקה. ויום אחד מגיע להם המרצה שלהם בקבוצת המחקר, ואומר להם, תראו, יש איזו ידיעה מעניינת שתשנה לנו טיפה את האופן שבו אנחנו נעבוד במהלך החודשים הקרובים. קיבלתי טלפון אתמול בערב, מספר להם המרצה, מחבר ותיק שלי בצרפת, שסיפר לי על כך שחופרים צרפתים חפרו במזרח התיכון וגילו במערה מתחת לאדמה מבנה, ובתוך המבנה היה איזשהו ארון, ובתוך הארון מצאו איזשהו ספר, והספר תורגם לצרפתית, לספרדית, והוא אמר לי, אני מניח שיש לך, יהיה לך איזה עניין בדבר. קראתי את הספר, נסעתי לצרפת, הגעתי למוזיאון הלאומי בצרפת, שם נמצא העותק הזה שאותו הם מצאו, עותק עתיק מאוד בין 3,000 שנה, וקראתי את הטקסט, והסתבר שמבחינתי זה משהו שאני הייתי רוצה שאנחנו ביחד נעבוד עליו כדי לנסות להבין אותו. מדובר במערכת חוקים של תרבות קדומה שנכחדה מן העולם. כאמור, באורח פלא אפשר היה לתרגם את זה ולהבין בצורה מדויקת את המשמעות של הדברים, למרות שזה לא כתוב בשפה המוכרת לנו, לא צרפתית ולא ספרדית, אבל יש תרגום מדויק של כל מילה ומילה. ואני הייתי רוצה איתכם כסטודנטים לעשות תחקיר של מה אנחנו יכולים מתוך הבנת הטקסט להבין כיצד האנשים האלה באותה תרבות קדומה קיימו את החוקים. אז הוא פורס בפניהם את ספר התורה, באותו ספר התורה שאנחנו כמובן מכירים אותו מארון הקודש בבית הכנסת. הם לא ראו בחייהם את ספר התורה הזה, אין להם בעיה לקרוא את הטקסט, ועכשיו בואו תראו בפני איזה בעיות הם ייתקלו. הם נגיד פותחים את התורה ועוברים על החוקים, אני נותן כמה דוגמאות אקראיות, אחת מהם למשל נמצאת מצווה בתורה שאתם כמובן כולכם מכירים אותה, היא נקראת מצוות מזוזה, היא נמצאת בספר דברים, פרק ו', בסוף הקטע של קריאת שמע, הפסוק האחרון של קריאת שמע, הוא כתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך. זה הפסוק. אם כל מה שיש בפנינו, זה רק את האינפורמציה בטקסט הכתוב. אנחנו נוכל לראות שיש לנו כמה בעיות לא פשוטות, אנחנו מכירים אותם כי יש לנו מסורת, אבל הסטודנטים בצ'ילי אין להם מסורת, הם לא פגשו בחייהם יהודי, והם צריכים רק מתוך הבנת הטקסט להבין איך מבצעים את החוק הזה.
הם ישאלו את עצמם מספר שאלות, בצדק. וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. וכתבתם מה צריך לכתוב בדיוק. מאיפה עד איפה. את השורה הזאת, את הפרשה הזו, פרשת שמע, את כל פרשת דברים, את כל ספר דברים, את כל החמישה חומשי תורה, כל מה שכתוב פה זה וכתבתם בלי תוספת מידע, מה כותבים מאיכן ועד איכן. על מזוזות ביתך ובשעריך, מה זה מזוזות? מזוזות אלה הם שני הקורות שמימין ומשמאל לדלת. אז כתוב פה מזוזות בלשון רבים, כמו שאתם רואים. כתוב פה שאת מה שיש לכתוב, יש לכתוב על המזוזות עצמם, כלומר על קורות הדלת בעצמם. וכל מה שאנחנו מכירים על נושא המזוזה, לא כל כך כתוב בתוך הטקסט, שיש פה איזה קלף ששמים אותו ככה מצד ימין של הדלת, זה לא כתוב. אז עדיין, אם אתה מתבונן רק בדבר הכתוב, יש בעיה בלהבין את מה שכתוב. על מזוזות ביתך, גם פה צריך הגדרות, מה זה בדיוק ביתך? ביתך זה הבית שלך, האם זה כולל בית שהוא לא שלך, למשל דירה שכורה, או אפילו אם קנית את הבית, רק לא היה לך לשלם את הכל, שילמת חלק מהמשכנתא ועוד לא גמרת, ממתי זה שלך? מהרגע שהתחלת לשלם את המשכנתא, מהרגע שגמרת לשלם את המשכנתא? ועוד שאלות טכניות, וכתבתם על מזוזות ביתך, מזוזה אחת לכל הבית, כלומר רק בדלת הראשית, או בכל דלת ודלת, האם זה כולל דלת של חדרי שינה, האם זה כולל דלת של שירותים, האם זה כולל דלת של מרפסת, שאלות פתוחות שהטקסט לא מקדם אותנו, אנחנו לא יכולים להבין מתוך הכתוב מה יש. ובשעריך, בסדר, אם יש לך בית גדול עם מוקף גדר, עם שער, בסדר. מה קורה אם אתה גר בבית דירות משותף, ולא כל הדיירים נגיד בבניין הם יהודים? האם אתה צריך לדאוג חוץ מהמזוזות שיש לך בבית, בכל חדר וחדר או לא, גם את זה עוד לא פתרנו. האם אתה צריך לדאוג למזוזה בכניסה הראשית לבניין? כל השאלות האלה הן שאלות פתוחות. אלה הבעיות שיתקלו בהם הסטודנטים שלנו שם, כשיבררו מה זאת אומרת, איך מתוך הכתוב אפשר להבין למה הכוונה. עכשיו אני אומר לכם, שבעצם זאת בעיה אמיתית, מכיוון שבתוך התורה שבכתב, חמישה חומשי תורה, אם נחפש תוספת אינפורמציה מעבר לששת המילים האלה על הנושא של מצוות מזוזה, לא נמצא. אלה הם ששת המילים היחידות בכל התורה, שמתייחסות למצוות מזוזה. וכאמור, הן מותירות אותנו עם המון שאלות פתוחות. עכשיו, אם היה מדובר במצב שבו אנחנו צריכים להחליט לבד, כלומר, זה פתוח, וכל אחד יפרשן את זה איך שהוא רוצה, כל אחד יתרגם את זה, יבין את זה איך שהוא מבין. זה מאוד יפה, רק ככה לא כותבים חוקים. חוק זה חוק, והקדוש ברוך הוא אומר לנו בתורה כמה וכמה פעמים, ושמרתם את חוקותיי, כלומר, צריך לשמור אותם בהתאם לאופן שבו זה ניתן, גם פשוט הדבר שלא יעלה לדעת שיש חוק וכל אחד נותן לו את המשמעות שלו, בצורה כזאת תהיה אנדרלמוסיה, לא יהיה חוק. עכשיו, מדובר פה בדוגמה אחת. אני אתן עוד כמה כדי שנוכל להתרשם. כבר אומר עכשיו שהבעיה הזאת של חוסר פרטים או חוסר יכולת להבין מתוך הטקסט הכתוב למה הכוונה לא קשור רק למצוות מזוזה, אלא זה קשור לעוד 612 מצוות בתורה, כלומר לכל מצוות התורה. בואו נראה דוגמה נוספת. וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך. כמובן שכל יהודי יודע שכאן כתובה מצוות תפילין, אבל האומנם בואו נראה רגע מה כתוב. קודם כל צריך לדעת שהמילה תפילין בכלל לא מופיעה בטקסט הזה, לא פה ולא בכלל בחמישה חומשי תורה. המילה תפילין היא לא מילה בעברית בכלל, היא מילה בארמית, היא לא מילה עברית. אז בסדר, אפשר להסתדר בלי המילה הזאת. בואו עכשיו נראה טכנית, כמו שניסינו להבין לגבי מצוות מזוזה, מה קורה פה עם תפילין. אז מה כתוב כאן? וקשרתם לאות על ידיך. זה התייחסות כמובן לדברים שכתובים לפני זה, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך וכולי. עכשיו, את אותם דברים האלה צריך לקשור על וקשרתם לאות על ידיך. איך בדיוק קושרים דברים? את המילים קושרים, כיצד קושרים אותם, שרוכים, חבלים, גומיות, איך בדיוק קושרים את זה? ומה צורת הקשירה? לא כתוב. וקשרתם לאות על ידיך, יש לי שתי ידיים, איזו? ימין, שמאל, מה זה תלוי אולי בהשקפות פוליטיות. חסר פה אינפורמציה, איזו יד. והיו לטוטפות בין עיניך. כאן יש לנו שתי בעיות. איזו יד לא כתוב, אבל בין עיניך אנחנו יודעים בדיוק איפה זה. יודעים איכן העיניים ויודעים מה זה בין העיניים. עכשיו צריך לדעת שמי שהניח תפילין בין עיניו ממש, דהיינו בין שתי העיניים, שם את התפילין של ראש, לא הניח תפילין. אנחנו יודעים שמניחים תפילין בין העיניים, אבל בגובה הראש, במקום שבו מתחיל השיער, כן?
איפה זה כתוב בטקסט? זה לא כתוב. והיו לתוטפות. מה פירוש המילה לתוטפות? זה לא תפטפות, זה תוטפות. מה זה תוטפות? זאת לא מילה בעברית בכלל, זאת מילה שאין לה משמעות. אם אתה דובר עברית טובה, לא, המילה לא מובנת. הגמרא מביאה שמדובר בכלל במילים, במילה מאוד חריגה, שצירוף של שתי מילים בשפות שהיו מקובלות באפריקה, תת-פת. אבל איפה כל זה, כלומר, איפה כל הדברים האלה, איך אתה יכול? מה שאני רק רוצה להראות זה שבתוך הטקסט הכתוב אתה מתקשה, גם אם אתה מאוד מתאמץ, להבין איך מבצעים בפועל את המצווה הזאת. אז נצרף אותה למצוות מזוזה, ונראה עוד דוגמה אחת, מצוות שבת. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת עליהם מועדי השם אשר תקראו אותם מקראי קודש, אלה הם מועדיי. ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי שבת שבתון מקרא קודש, כל מלאכה לא תעשו. שבת היא להשם בכל מושבותיכם. כל מלאכה לא תעשו. עכשיו זה חוזר על עצמו בכמה פעמים, בכל הציוויים על שבת, שאסור לעשות מלאכה. אין בכל התורה כולה הגדרה מדויקת מהי מלאכה. מה עושה דבר למלאכה, מה נחשב למלאכה ומה לא נחשב למלאכה. אנחנו כמובן יכולים לתת פרשנויות משל עצמנו, אולי דבר שאתה צריך להתאמץ בשבילו, אולי דבר שאתה יכול בו לפרנס את עצמך ואת משפחתך, זה יקרה מלאכה. אבל עדיין תמיד תישאר השאלה למה התכוון הכותב. כי זה אחד הדברים המאוד מאוד חשובים שצריך לשים לב אליהם כאן. אנחנו רוצים להבין, הואיל והתורה היא תורת השם, ואנחנו רוצים להבין למה התכוון הקדוש ברוך הוא. בואו נעשה הבחנה בין כוונת הכותב להבנת הקורא. הבנת הקורא היא דבר סובייקטיבי. אני לוקח טקסט, אני מבין בו את מה שאני חושב, אבל אני לא יודע למה התכוון מי שכתב אותו. כמובן שכשאנחנו מדברים על תורת השם והרצון שלנו, אחרי שאנחנו יודעים שהתורה ניתנה משמיים ומי שצריך הוכחות ראיות לדבר, ניתן להראות שהתורה היא מסמך, התורה כולה היא מסמך שלם, היא מסמך אותנטי, הידע שיש בו הוא ידע על אנושי, הוא ידע שכדי לתת אותו צריך לשלוט בטבע ובהיסטוריה, הנושא של הנבואות, הצפנים וכן הלאה וכן הלאה, דברים שכשמתייחסים לתורה שבכתב ניתן להוכיח שהתורה שבכתב היא משמיים. עכשיו, התורה שבכתב היא משמיים, אבל התורה הכתובה כפי שהיא, בלי תוספת האינפורמציה שנמצאת במסורת, היא כתב חידה, חסר משמעות. ואנחנו הרי רוצים לעשות שום דבר פחות מאשר את רצון הכותב. והשאלה היא איפה גילה לנו הכותב את רצונו, כי אם אנחנו ננסה להעלות השערות, נוכל להעלות המון השערות, שחלקם יכולות להיות מאוד מתוחכמות ומאוד פנטסטיות, אבל תמיד תישאר בידינו הבעיה, מי אמר שלזה התכוון הכותב. בואו נראה עוד דוגמה אחת, מצוות סוכה. מצוות סוכה ונטילת ארבעת המינים, כלומר לולב, אתרוג, הדס וערבה בחג הסוכות. איך זה כתוב בתורה? ספר ויקרא פרק כ"ג. ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ אדר, כפות תמרים וענף עץ אבות וערבי נחל, ושמחתם לפני השם אלוקיכם שבעת ימים. בואו נתעכב רגע פה על ארבעת המינים. שימו לב שמה שכתוב פה על ארבעת המינים בשפה זה ככה, פרי עץ הדר. לא כתוב אתרוג. לא כתוב אתרוג בתורה בכלל, כתוב פרי עץ הדר. איך נדע לאיזה פרי עץ הדר הכוונה? יש המון פירות הדר. זה כמובן יכול להיות תפוז, פמלה, לימון וכן הלאה. איך אנחנו יודעים שזה אתרוג? איך קורה שכל היהודים בעולם חוזרים מכל קצוות הגולה ואף אחד לא פירש שזה משהו אחר חוץ מאתרוג? אבל איפה זה כתוב בתוך הטקסט? זאת הבעיה פה. כפות תמרים. כפות תמרים זה לולב. אבל כפות תמרים זה יכול להיות ענף של דקל, פתוח. מי אמר שזה הלולב כפי שאנחנו מכירים אותו, שהוא צריך להיות ישר, והוא צריך להיות סגור, והוא צריך להיות עם חוד מחודד. כל הדברים האלה לא נראים כתובים בתוך הטקסט. ענף עץ אבות זה הדס. איפה כתוב הדס? חסר ענפים של כל מיני צמחים שהעלים שלהם עבים ומכסים את הענף עצמו. ענף עץ אבות זה הווה. אבל מי אמר שזה הדס? ערבי נחל, זה קצת יותר מפורט, ערבי נחל, אבל עדיין צריך לדעת שיש סוגים שונים מאותה משפחה. יש למשל צפצפה שמאוד דומה, אבל היא לא קשרה. איך יודעים את זה? אז יש פה שאלה כפולה. א', כיצד אנחנו יודעים שלזה התכוון הקדוש ברוך הוא? דבר שני, למה הוא לא כתב את זה בפורש יותר, באופן כזה,
שיהיה פה פירוט מסודר, שלא יהיה מקום לספקות ולאפשרויות, להעלות אפשרויות שונות. נמשיך הלאה באותו קטע עצמו. וחגרתם אותו חג להשם שבעת ימים. בשנה, חוקת עולם לדורותיכם, בחודש השביעי תחוגו אותו. בסוכות תשבו שבעת ימים, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. בסוכות. מה זה סוכה? השורש של המילה סוכה זה אותיות סמך חף חף, סחוך. מכאן המילה מוסך ומכאן המילה סחכה. אבל איפה כתוב פה איך צריכה להיראות סוכה ואיך צריך להיראות הסחך? הרי סחכה יכולה להיות מכל דבר, מקרטון, מבטון, מעץ, מפיברגלס, מהרבה מאוד דברים. העיקר שזה נותן סחך. איפה כתוב פה מהי סוכה כשרה ומהי לא? והתשובה היא, זה לא כתוב. אז שוב, זה מצטרף להרבה מאוד דוגמאות שבהם אתה רואה שבתוך הטקסט עצמו, וכמו שאמרתי, זה נכון לכל תרי"ג המצוות, מתוך קריאת הטקסט עצמו, אתה לא יכול להבין למה הכוונה. כלומר, אתה יכול להעלות השערות, אבל זה לא פותר לנו את הבעיות, כי אנחנו, כמו שאמרנו, נשאר תמיד עם השאלה, מי אמר שלזה התכוון הכותב, האלוקים? ושאלה נוספת היא, למה זה כתוב ככה, כשזה נותן מקום לספקות, וזה לא כתוב בצורה יותר ברורה? אז זו בעיה אחת, מתוך שלוש בעיות שאני רוצה להעלות. בקצרה, את שתי הבעיות הנוספות, התורה כתובה ללא ניקוד וללא פיסוק. נתחיל מעניין הניקוד. כשאין ניקוד, יש כתיב מלא וכתיב חסר, ואנחנו יכולים להתעכל בבעיה. אני רוצה לתת לכם דוגמה, למשל, ספר ויקרא, פרשת תזריע, פרק י' ב'. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע וילדה זכר, ותמאה שבעת ימים, כי מי נידת דבותה תטמא. וביום השמיני יימול בשר אורלתו. ושלושים יום ושלושת ימים תשב בדמי טהרה. בכל קודש לא תיגע ואל המקדש לא תבוא עד מלות ימי טהרה. ואם נקבה תלד ותמאה, וכאן כתוב מילה, שאיך שהיא נראית כמו שהיא כתובה זה שין בית עין יוד מם, אפשר לקרוא את זה שבעים, ותמאה שבעים כנידתה, ושישים יום וששת ימים תשב על דמי טהרה. אפשר לקרוא את זה שבעים, ואפשר לקרוא את זה גם שבועיים, כשמדובר בכתיב חסר. יש הבדל בין שבועיים לשבעים מבחינת ימי הטומאה, והשאלה היא איך אנחנו יודעים למה הכוונה ואיך קוראים את זה. אנחנו יודעים שלפי המסורת אנחנו צריכים לקרוא את זה שבועיים, אבל ללא מסורת, למי שיש רק את התורה שבכתב ואין לו מסורת, אין לו שום דרך לדעת מתוך מה שכתוב כאן, האם מדובר בשבועיים או בשבעים. דוגמה נוספת, נמצאת בספר שמות, פרק כ"ג, שלוש פעמים בשנה ייראה כל זכורך את פני האדון השם, לא תזבח על חמץ דם זבחי ולא ילין, וכאן כתוב מילה ש... מורכבת מאותיות ח' ל' וב', ולא ילין חלב או חלב חגי עד בוקר. יש הבדל בין חלב לבין חלב. חלב זה חתיכת שומן שנמצאת באחורי הבהמה, חלב זה חלב. האותיות שכתובות פה הן ללא ניקוד, ולכן אתה לא יכול לדעת במה מדובר, בחלב או בחלב. עכשיו אנחנו יכולים להחליט לבד, כי נראה לנו שאולי זה חלב, בסדר? אם אנחנו ממשיכים עוד פסוק אחד, ראשית ביקורי אדמתך תביא בית השם אלוקיך, לא תבשל גדי בחלב אמו. וגם פה כתובות אותם אותיות, ח' ל' ב', והשאלה היא אם מדובר פה בחלב או בחלב, וזה יכול להיות או חלב או חלב. לפי המסורת אנחנו יודעים שהפעם הראשונה שזה מופיע זה חלב חגי עד בוקר, והפעם השנייה זה לא תבשל גדי בחלב אמו. ללא מסורת בעל פה, רק מתוך הטקסט הכתוב, לא היינו יכולים להבחין בין חלב לבין חלב, ואז שוב היינו נשארים במצב שבו אנחנו לא יודעים למה התכוון אלוקים. עכשיו בואו נניח שאנחנו, שמעתם על קבוצה שנקראת קראים, קראים זה כאלה שמקבלים את התורה שבכתב ולא מקבלים את התורה שבעל פה, או טוענים שהתורה שבעל פה זה פרשנות לא מוכרחת, מה הם יעשו במקרה כזה? הם יאלצו לתת את הפרשנות שלהם. אם ייתנו את הפרשנות שלהם, הם תמיד יישארו עם הספק האם מדובר בחלב או בחלב. מספק אתם יודעים מה הם יצטרכו לעשות? לקחת בחשבון שתי אפשרויות. ואז יהיה אסור להם לא חלב ולא חלב, לא פה ולא פה. מה הם יעשו עם נידה? עם, סליחה, עם תומת לידה? גם שבועיים וגם 70. אבל 70 הם לא יודעים בדיוק מה. 70 ימים, 70 חודשים, 70 שבועות, 70 שנה. בעיה שנשארת לא פתורה. דוגמה נוספת מאוד משעשעת, אין לנו גם פיסוק בתורה. עשרת הדיברות, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, כי לא ינקה השם את אשר יישא את שמו לשווא. זכור את יום השבת לקדשו, ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, ויום השביעי שבת להשם אלוקיך, לא תעשה כל מלאכה. אני קורא פה עכשיו את הדיבר השני והשלישי מעשרת הדיברות, לפי המסורת. אם אני לא יודע את המסורת, אני לא יודע איפה לעשות עצור, ואיפה הפסוק נגמר ומתחיל הפסוק הבא, אני יכול לעשות תרגיל מאוד מרתק, בלי למחוק עוד אחת בתורה,
אני יכול לפתור את כולם מלשמור שבת. תראו איך אני אעשה את זה. אני קורא שוב. לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, כי לא ינקה השם את אשר יישא את שמו. ועכשיו אני מתחיל משפט חדש. לשווא זכור את יום השבת לקדשו. לא צריך. ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, ויום השביעי. נקודה אחרי ויום השביעי. מה עם שבת? שבת להשם אלוקיך, לא בשבילך. עכשיו, אם אתה רוצה לא לעבוד, אתה גם יכול לא לעבוד. לא תעשה כל מלאכה, אתה, בנך וביתך וכו'. ואם תשאל, אז איך העולם יסתדר, אל תדאג, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, הכל כבר מסודר מראש. מה עשיתי כאן? לא מחקתי כלום, שיניתי את הנקודה, כשאין ניקוד, ואתה, התורה שבכתב לא כוללת, לא פיסוק ולא ניקוד, ובגלל חוסר פיסוק, אנחנו יכולים לעשות בעצם, ככל העולה על רוחנו, לשים את הפסיקים והנקודות במקומות שאנחנו נבחר, ואז אנחנו יכולים להיות פטורים מהרבה מאוד מצוות, למשל, לא תגנוב, או לא תרצח, וכן הלאה וכן הלאה. ויש לנו חוסר ניקוד, ולכן אנחנו לא יודעים להבחין או לדעת בבירור מתי זה חלה ומתי זה חלב, מתי שבועיים, מתי זה 70. והבעיה הראשונה שהתייחסנו אליה בעריכות, היא כמובן עניין הטקסט הכתוב, זאת אומרת שאתה לא יכול מתוך הטקסט הכתוב, בכל תרי"ג המצוות, להבין רק מתוך הכתוב למה הכוונה. כל זה מעלה בעיה מאוד גדולה, והיא שלא ייתכן שהתורה שבכתב הייתה האינפורמציה היחידה שניתנה, ואחר כך באו אליה דברי פרשנות. כי מה עשו עד שבאו דברי הפרשנות? מה גם שדברי הפרשנות האלה לא יכלו לבוא ממקורות שהם לא המקור עצמו, כי אחרת זה היה תוספת. ודיברנו על כך שלא תוסיף ולא תגרע. אז אלה השאלות שיובילו אותנו לפשר הדבר בחלק השני של הדברים.